ברוכים הבאים למה ראינו בשיעור שעבר, והיום אני אזכיר לכם מה ראינו בשיעור שעבר, קואורדינטות עקומות. אז המטרה שלנו היא בעצם ללמוד משוואות דיפרנציאליות לינאריות בכל מיני מערכות קואורדינטות. ולצורך זה אנחנו צריכים לדעת לעבור בין מערכות קואורדינטות ואיך להעביר את האופרטורים הדיפרנציאליים הלינאריים ממערכת למערכת. השלב הראשון הוא להגדיר את מעבר הקואורדינטות, את הטרנספורמציה. אז ראינו שאנחנו יכולים להגדיר שלשה של קואורדינטות חדשות שאני מסמן אותן ב-WJ, שהן כמובן פונקציות של X, Y ו-Z הקרטזיים. ו-J הזה הוא נע בין 1, 2, 3, ומסמן את שלושת הקורדינטות. לדוגמה, זה יכול להיות R, תטא ו-Phi, או כל מערכת אחרת שנרצה. וחשוב מאוד, אנחנו תמיד יכולים, לכל טרנספורמציה כזו, להגדיר גם את הטרנספורמציה ההפוכה. את X נוכל לכתוב כפונקציה של שלושת ה-WJ, את Y כפונקציה של שלושת ה-WJ, ואת Z כפונקציה של שלושת ה-WJ באותו אופן. אוקיי. אחר כך הגדרנו, אני מזכיר לכם שהגדרנו וקטור שיש לו חשיבות, וקטור דלתא J, שמוגדר באופן הבא. דלתא X ל-DWJ בכיוון X, ועוד DY, DY ל-DWJ בכיוון Y, ועוד DZ ל-DWJ בכיוון Z. אוקיי? והאינטואיציה מאחורי הוקטור הזה, זה שהוקטור הזה הוא בעצם הוקטור שאנחנו רוצים לחשוב עליו כשאנחנו חושבים על הכיוון של הקואורדינטות שלנו. אוקיי? אנחנו רוצים להגדיר וקטורים במרחב, אנחנו רוצים וקטורי כיוון, זה הוקטור. ואני אזכיר לכם איך רואים את זה. אז לדוגמה שראינו, נסתכל על קואורדינטות עקומות גליליות. בשני מימדים, okay? שמוגדרות על ידי הטרנספורמציות הללו. Okay? אז ראינו שאם אני מצייר את מערכת הקואורדינטות באופן הזה, Y ו-X, אז אני יכול בעצם לצייר משטחים שווי קואורדינטות. לדוגמה, משטחים שווי קואורדינטות של R, אני יכול, של רו, סליחה, אני יכול לסמן אותם ככה. הם מעגלים בעצם. ולדוגמה, אני יכול לעשות עוד מעגל פה, כזה, שפה יש לי רו ועוד דלתא רו, אוקיי? ומשטחים שווי קואורדינטות של פאי, כן? נראים כמו קווים. ואז ראינו שאם לדוגמה אנחנו רוצים את וקטור הכיוון של רו, אז דרך טובה לחשוב על זה, זה לסמן פה שני וקטורים, שני נקודות. נגיד R1 ו-R2, ואז הוקטור של רו זה בעצם הוקטור שמצביע בין שתי הנקודות האלה. ואכן ראינו שאם אנחנו מסתכלים, אם אנחנו מגדירים את R1 בתור R1 של רו ו-Phi, ו-R2 בתור R2 של רו ועוד דלתא רו, ופי, אז ראינו שבעצם דלתא J שווה לגבול שבו דלתא רו הולך לאפס של R2 פחות R1 לחלק לדלתא רו. אז זה באמת נותן לנו את הכיוון שאנחנו מעוניינים בו. אחר כך הגדרנו את פונקציות המשקל HJ, אז HJ זה פשוט האורך של דלתא J, שזה אומר DX ל-DWJ בריבוע, ועוד DY ל-DWJ בריבוע, ועוד DZ ל-DWJ בריבוע, אוקיי? ובעזרת פונקציות המשקל האלה יכולנו להגדיר את וקטורי הכיוון שרצינו. אז וקטורי הכיוון שהם עכשיו מנורמלים, מוגדרים על ידי פשוט היחס בין הוקטורים דלתא J לבין הפונקציות משקל. ואז
אנחנו מקבלים שלשה אורתונורמלית שמקיימת את השוויון הזה, ולבסוף גם ראינו שאם אנחנו מחשבים את הגרדיאנט של WJ בקורדינטות קרטזיות, אז הוא גם בכיוון של וקטורי היחידה האלה, ויש לו יחידות בדיוק הפוכות מהווקטור דלטה ג'יי. זהו. עכשיו, אחרי שפיתחנו את כל הפורמליזם המסובך הזה, אנחנו בעצם נמצאים במקום טוב כדי פשוט לקבל המון המון תוצאות. אז ראינו שבעזרתם אנחנו יכולים לקבל את כל הדברים שנרצה ממעבר קורדינטות. לדוגמה, אוקיי, אז לדוגמה, מה ראינו? ראינו שאם אנחנו רוצים לחשב אינטגרל נפחי, אז אנחנו יכולים לבצע מעבר קורדינטות בקלות על ידי מכפלה של שלושת פונקציות המשקל. ראינו לדוגמה שהגרדיאנט שפגשנו לפני שני שיעורים בעצם נתון על ידי ו-Defi, אבל 1 חלקי H3, לחלק ל-W3 בכיוון W3 כובע. אז ככה אנחנו יכולים עכשיו לכתוב את הגרדיאנט. באותו אופן אנחנו יכולים גם לכתוב את הדיברגנס. אז אם U הוא איזשהו שדה וקטורי, שתכף אני אכתוב מהו, אז אנחנו יכולים לכתוב את הדיברגנס כ-1 חלקי H1, H2, H3, D ל-D אומגה 1 של H2, H3, U1, ועוד D ל-D אומגה 2, H1, H3, U2, ועוד D ל-D אומגה 3, של H1, H2, U3. אז זה היה הדיברגנס, ולבסוף אנחנו יכולים לכתוב את הלפלסיאן, שהוא בעצם, כמו שאמרנו, האובייקט הכי חשוב בקורס הזה, הוא בעצם נתון על ידי הדיברגנס של הגרדיאנט של פאי, ועל ידי הצבה של שתי המשוואות האלה, אנחנו מקבלים את התוצאה 1 חלקי H1, H2, H3, D ל-DW1 של H2, H3 חלקי H1, D-Fi ל-DW1, ובאותו אופן לשלושת הקורדינטות הנוספות. אני רק רוצה להוסיף שהווקטור הזה U שכתבנו פה, אוקיי? הוא בעצם U שווה ל-U1 בכיוון W1 ועוד U2 בכיוון W2 ועוד U3 בכיוון W3. זהו, אז עכשיו, אחרי שלמדנו להעביר מערכות קורדינטות, אנחנו מוכנים לעבור לשלב הבא של הקורס, שיהיה בעצם להתחיל ללמוד איך לפתור משוואות דיפרנציאליות חלקיות, כאשר נותר לנו עוד דבר אחד קטן לפני זה, וזה להכיר פונקציה מאוד מיוחדת שנקראת פונקציה דלטה, וזה מה שאנחנו נלמד היום. אז תודה רבה.